ערב טוב, רדיו קול אדומים 106 FM משודר אליכם ממתנ"ס מעלה אדומים בחסות כל ישראל, www.koladoמים.com. זוהי הכתובת שלנו, תמצאו אותנו גם בפייסבוק, על הפיקוח הטכני פרלה בובליק, אנוכי נחמה ציון. ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, ולזכור ולא לשכוח. אנחנו כאן בתוכנית פנים שנים ושמות, ואיתנו כאן הערב מר ישראל אייזן, בן של ניצולי שואה. ערב טוב לך ישראל. בשיחה המקדימה סיפורים בהחלט מרתקים, וזה היה ממש על קצה המזלג מה ששוחחנו בשיחה המקדימה. בוא תספר לנו על התלאות שעברו הוריך. הוריי נולדו וחיו בפולין. אמא שלי באה מעיר שנקראת זמוש. אבא שלי בא מעיירה שנקראת אוחן שהיא נמחקה, ופרצה המלחמה ב-1 לספטמבר 39, ונודע להם שיש בלגן בפולין, אז הם החליטו כל אחד לחוד, לא היה להם קשר בכלל, והם החליטו לברוח לכיוון רוסיה. ואז כשהם בורחים, הם הצליחו להגיע עד אוזבקיסטן, ושם הם עברו את המלחמה למעשה. הוריך לא היו כזוג... לא, הם לא היו זוג. אמא שלי הייתה ילדה. הבנתי. אמא שלי הייתה בת 13 וחצי, אבא שלי היה בן 20 כמעט. הפרש. והם שם הכירו, הם הכירו בקזחסטן, באוזבקיסטן, הם עלו בעצם באותה שנה, או שכל אחד... מתי? הם עלו באותה שנה? לא, ושם עשו אותי, באוזבקיסטן עשו אותי. זאת אומרת, הם נפגשו שם? שם הם נפגשו. כן. ושם עשו אותי למעשה. ואחר כך, בדרך חזרה, הם חוזרים, כל אחד הולך לבקר את המקום איפה שהוא חי. ואמא שלי ראתה את העיר שלה כמעט
רובה עמדה על תילה, כן. ואבא שלי רואה הכל מחוק, ואמא שלי הייתה בחודש שמיני, ואז הם מסתובבים. כמה שנים חייתם שם? ההורים שלי חיו שם מ-39 עד 45. הם היו שם, והיה מאוד קשה שם. זה היה רעב ומתו ממחלות, והייתה בעיה מאוד חמורה. עכשיו שמעתי לאחרונה סיפור, הייתה רכבת שנקראת רכבת של ילדי טהרן. ומה זה הרכבת הזו? הרכבת הזו זה הצבא הפולני, נסוג מפולניה, והרוסים אפשרו להם לנסוע לכיוון פרס. אז לכן היא נקראת ילדי טהרן. ועל הרכבת הזו העמיסו ילדים יתומים וכל מיני מי שיכל להידחף שמה, וגם האחיות של אחותי, של אמא שלי, היו בני 8 ו-12, היו אמורים להיות על הרכבת הזו. והם הגיעו, הרכבת נסעה. 2 דקות שהרכבת נסעה. באיזה שנה עלו אורך הארצה? עכשיו, אחרי שעברו, אני נולדתי בפולין. כן. בעיר ולבז'יך. עכשיו, הבנתי רק לאחרונה מדוע נולדתי שם. כי הפולנים לא נתנו ליהודים לחזור למקומות שלהם באזור המזרחי שלהם. פשוט גירשו אותם לאזור של לודג', ולבז'יר ועוד מקומות שם, ושם צופפו אותם, את היהודים. ולכן גם לא מוצאים יהודים היום בערים שהם חיו. ושם, בעיר שנקראת ולבז'יך, עיר בת 50-60 אלף תושב, הצטופפו היהודים, ואני וההורים שלי היו שם גם, ואמא שלי קראה ללדת, ושם נולדתי. עכשיו נודע להם היו שם בערך איזה 3 שבועות חודש, נודע להם שהולכים לסגור את מסך הברזל, אז הם עברו לאזור גרמניה, ושם היינו במחנה הכורים 3 שנים, ומשם עלינו דרך מרסיי, נסענו מגרמניה לפריז, ודרך מרסיי באונייה הגענו לישראל. עכשיו, במחנה הכורים אני לא זוכר כלום, הייתי שם מחודש עד 3 שנים, אבל מתמונות שראיתי, כנראה שהיו לי חיים טובים. אני ראיתי תמונה ברכב כזה של ג'יפ אמריקאי. מי שתמך במחנות הכורים, היו 30 מחנות כאלה. כן. זה היו האמריקאים והג'וינט. ולמען האמת, אסור היה ליהודים לעבוד בכלל. הם היו מקבלים את האוכל, היו מקבלים מנות. כל שבוע היו מקבלים את המנות האוכל שלהם, ואסור. יחסית אפשר לומר שהם עוד היו במצב טוב לעומת הזוועות שאנחנו עדים להם והזוועות שאנחנו ראינו. למרות שההורים שלי לא היו בגטו. כן, מזלם. לא, זה לא, הם היו בברוך, הרבה יהודים מתו באוזבקיסטן. אם יבדקו את זה, יראו ששם מתו מאות יהודים שם, ממחלות, מרעב. כי היה מאוד קשה שם. אבל משום מה אין מישהו שיעלה את זה בכתב כדי להסביר את הסיפור. אז אתה אומר שלא נתנו לזה מספיק תיעוד לדעתך? לא, בכלל לא. כי הרבה יהודים. עכשיו, לא כל היהודים הצליחו להגיע לאוזבקיסטן, כי הרוסים היו גם כן קשים. אם הם היו תופסים יהודים, היו מגלים אותם לסיביר. למשל, אח של סבא שלי, כל המשפחה שלו, תפסו אותם בדרך, והם היו עד כמעט סוף המלחמה. הם היו בסיביר. תראה, נכון שלא נתנו לזה תיעוד, אבל התיעוד היה יותר, אני חושבת, בגלל בגטאות כמו ברג בלזן ואושוויץ ודחו, ששם באמת עברו את התלאות, את המשרפות ואת ההרג. לא, ברג בלזן זה לא היה משרפות. לא, המשרפות היו באושוויץ למעשה. היו באושוויץ, ובדחו גם כן. הייתי גם בדחו, והייתי ארזבה גדולה מאוד, כל כך נקי ומצוחצח. כן, אף אחד לא יכול לדמיין. את יודעת, הבת שלי גם הייתה במסע לפולין, וכן, יש שם... והגרמנים בנו חדרים, ואתם יודעים מה מלא החדרים האלה שם? הדגלים והגביעים שבאים מהמשלחות הישראליות. שאני הייתי לפני 20 שנה פלוס,
היו שם איזה 3 חדרים מלאים בגביעים ודגלים, משלחות של נוער. אתה יצאת עם משלחות של בית הספר? אתה איש חינוך, נכון? לא, על זה אנחנו גם נדבר עוד מעט, לא התמזל מזלי, הייתי צריך לצאת לפני שנה, ומשום מה זה בוטל, בגלל סיבה שהרכזת לא יכולה לצאת. אולי יש לי סיכוי בקיץ אולי לצאת, אבל לא חשוב. אני הייתי לפני ראש השנה, בברגן בלזן. ושם הבנתי, אותנו כל הזמן חינכו הגנה, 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 ואת אצל עשו כאלה קטנים. ולחי. שם הבנתי את אצל ולחי טוב. למה? שם זה היה מחנה ריכוז. ברגן בלזן היה מחנה ריכוז. זה התחיל עם הולנדים וצרפתים שהביאו לשם, שפשוט שיכנו אותם בגלל שהם היו נגד המשטר הנאצי. שיכנו אותם שם. אחרי זה ראו שהם סתם מתבטלים, התחילו להוציא אותם לעבודה. אחרי זה הגיעו רוסים. ולקראת סוף המלחמה הביאו גם יהודים. וחלק מהיהודים היה להם סטריפיקטים שיכולים להגיע לארץ ישראל. ומי שכבש את המקום הזה זה הבריטים. במקום לקחת את היהודים האלה המסכנים, אתם רואים איזה יהודים מסכנים וכן הלאה? מה פתאום? השאירו שם, הם עוד נשארו שנה ושם חגג הטיפוס וחגגו המחלות למיניהם. הלכו הבריטים, למעשה זה היה סקוטים ואירים שכבשו את המקום הזה. הלכו, שרפו את כל המקום, ומה שנשאר זה תלים ששם קברו עשו הרמות של המתים, ושם, וזה, איך קוראים לזה, הסמל, הנה, כאן קבורים קבר אחים 2,500, כאן קבורים 1,500, וכן הלאה. עכשיו, לא השאירו שם שריד, כלום. עכשיו, בזמן האחרון, קודם כל עשו שם, לפני הרבה שנים, עשו מצבה של היהודים, ובזמן האחרון הוקם שם מוזיאון, כמו יד ושם. הם לקחו את הדוגמה של יד ושם, לפני 7 שנים, וזה דברים שהם מצאו וכן הלאה, ושמו שם, ותיעוד של תמונות, כי הבריטים צילמו הרבה תמונות, ותיעדו את המקום הזה, וזה, למען האמת, חוויה לראות את הדבר הזה, זה חוויה קשה, אבל הם עשו את זה יפה להזכיר, וזה רק לפני 7 שנים, תחשבו על זה. עכשיו, היהודים, מה עשו היהודים שבאים לשם, באזור של היהודים, הם עושים מצבות, מין מצבות קטנות לזכר, שידעו מי היה שם ומת שם ממחלות. והכי פופולרי זה של אנה פרנק. אנה פרנק מתה כמה ימים לפני אגב, לא מזמן הייתה כתבה שתפסו את מי שבעצם הלשין עליה, ואומרים שזה דודתה, הלשינה עליה על אנה פרנק. אין לי מושג זה שם, אבל אנה פרנק שם עשו לה מצבה, יחד עם אחותה. אחותה מתה כמה חודשים לפני שהבריטים מגיעים, ואנה פרנק כמה ימים. היא מתה מצער, וגם היא הייתה חולה. אז זה הכי בולט שם. יש שם הרבה מצבות של יהודים. אבל הדבר הבנתי שהאנגלים היו, לא רוצה לנבל את הפה שלי, נבלות. העובדה שב-46 עם המעפילים מה הם עשו. אתם ראיתם את הזוועה, ראיתם את הזוועה. לא סיפרו לכם. ראיתם את הזוועה. תיקחו את היהודים האלה המסכנים שהיו בקושי חיו שם. שם מתו מרעב, לא מכדור אחד, לא יראו שם כדור אחד, רק מרעב ומקור. ומחוסר מזון ומחוסר תרופות, מתו שם מאות ואלפים של אנשים. זה היה מקום... ואיך אתה מסביר שבעצם לא קיבל תיעוד הדבר הזה? או לפחות לא היה... לא, בזמן האחרון מדברים על זה. התיעוד היה יותר במשרפות, התיעוד היה יותר בגיא ההריגה, התיעוד היה יותר ב... כן, אבל בכל זאת, מה המספר? כמה אנשים היו שם בערך? אי אפשר להעריך את זה. למה אי אפשר להעריך? מפני שהתחילו בהתחלה עם אלפים של הצרפתים וההולנדים. אחרי זה הביאו שבויים של הרוסים. אז זה היה כאילו מחנה ריכוז, לא מחנה השמדה. הבנתי. ואחרי זה הביאו את היהודים להראות שלא הורגים אותם. ורצו על ידי כך
רצו מהאמריקאים, מהבריטים, להוציא מהם תרופות ומזון, להגיד להם, זה לא מחנה השמדה ולא שום דבר. והבריטים והאמריקאים לא הסכימו למשא ומתן. אולי אם היו מבקשים פחות, היו אולי נותנים להם, אבל לא הסכימו למשא ומתן. עכשיו, העבירו את האנשים האלה, את היהודים, אמרתי להם, היה 30 מחנות עקורים. אז על יד ברגן-בלזן הם עשו שם גם כן מחנה עקורים, ובזמן האחרון ראיתי תצלומים מהמקום הזה. עכשיו, השבוע קראתי שמצאו עוד קבר אחים, שלא היה ידוע, אבל ממש מי שבא לשם עובר קבר אחים א', קבר אחים ב' וכן הלאה. אנחנו, מרתק, אי אפשר, את יודעת, זה כל כך מרתק. כן, זה גם כמו שאנחנו שומעים כל הזמן מגלים עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו. בואו נצא לצלילים. לא, אני אומרת שכאילו אחרי כל כך הרבה שנים עדיין ממשיכים להתגלות דברים שם. נכון, בהחלט. בתיעוד או תמונות, או פתאום מוצאים איזה ארכיון שלא ידעו שזה קיים. ולכן אנחנו אומרים תמיד לזכור ולא לשכוח, ואנחנו נשמע את השיר כעת, בלד על השיער הארוך והקצר. שערה גולח שבא למחנה, שערה נשאר ארוך ובלי מענה. שערה גולח שבא למחנה, שערה נשאר ארוך ובלי מענה. אינני שומעת אותך ברעש הגובר, שערך ארוך נערה, שערך הקצר. כל הקיץ התאמנו פרחים לפרוח, בתוך האדמה הסברנית וצברו כוח. חזרתי אלייך אבל הייתי אחר, שערך ארוך נערה, שערך הקצר. הרוח שברה את העץ, העץ את הרוח. היו להם הרבה אפשרויות ומעט זמן לנוח. הגשם יורד, בוא הביתה מהר, שערך ארוך נערה, שערך הקצר. כל הקיץ התאמנו פרחים לפרוח, בתוך האדמה הסבלנית וצברו כוח. חזרתי אלייך אבל הייתי אחר, שערך ארוך נערה, שערך הקצר. חזרתי אלייך אבל הייתי אחר, שערך ארוך נערה, שערך הקצר. אחר כך שתקו כי צעדים מתרחקים, שמיים נפתחו נסגרו ספרי חוקים. מה את אומרת? מה אתה אומר? שערך ארוך נערה, שערך הקצר. שערך ארוך נערה, שערך הקצר. שערך ארוך נערה, שערך הקצר. להזכירכם, אתם ברדיו קול אדומים, 106 FM, משודר אליכם ממתנ"ס מעלה אדומים, בחסות כל ישראל, www.koladoמים.com. זוהי הכתובת שלנו, תמצאו אותנו גם בפייסבוק, פרלה עדיין על הפיקוח הטכני, אנוכי נחמה ציון. ואנחנו כאן בתוכנית שנים ושמות, ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה עם מר ישראל אייזן. ישראל, אתה, אשתך, הוריה, היא גם ניצולת שואה, נכון? כן. ההורים שלה גרו בקובנה, שזה בליטא.
ושם שהגרמנים מגיעים. כן. אז עושים שם גטו, הם מגיעים יותר מאוחר, הם מגיעים בסביבות 41 שם. ואז הם יוצרים את הגטו של גטו קובנה, וההורים שלה, וכל המשפחה למעשה הייתה שמה, ומי שהצליח להישרד מכל המשפחה הענפה של ההורים של אשתי זה היא, ובעלה, ועוד איזו קרובת משפחה, האח שלה והאחות שלה וההורים, כולם הושמדו שמה. הם הצליחו לשרוד בגטו, לא יודע, בגלל תושייה של חמי, שהוא היה אדם נפלא, וכל מי שהיה שומע אותו, כל מי שהיה מדבר איתו, הוא היה קונה את לבבו. ובקיצור, הוא דאג להם, והוא היה הולך לעבוד, והוא היה מביא... יש לך אחים? כן, יש לי אח ואחות. יש לי אחות שהיא נולדה במחנה הכורים. מחנה הכורים נקרא וצלר. כן. ואח שנולד פה בארץ. ולמרות הכל, סבא שלך לא רצה לעזוב, נכון? סבא שלי ועוד אחיות של האבא. מה הביא אותו בעצם להישאר שם בכל התלאות, בכל הזוועה? בכל הזוועה הזאת. הוא אומר, מה יעשו לי? אני אשמור על המקום ולא אעשה שום דבר. אז אבא שלי, עם עוד שתי אחיות ועוד אח, הצליחו לברוח. אני רואה שאתה מתרגש. אתה מתרגש. מאוד. טוב. אנחנו... עכשיו... בוא נצא לעוד איזה צליל שירגע. אנחנו נשמע עכשיו... זה בסדר, וזה מותר לך, וזה טעון, זה שידור טעון ומרגש, ואנחנו נשמע את... וזה חשוב. כן. אנחנו נעלה את נורית... קודם נשמע איזה שיר. בוא נשמע את לושינקה, שזה גם... רוצה לספר קצת על השיר? זה גם שיר אהבה שמתוך המחנה. אוקיי, בוא נשמע את זה. כן. הנה גגות הכפר, מכאן לפני שנים נלקח, סוף סוף הוא שב הביתה, אחרי שנים רבות כל כך. ליושינקה, ליושינקה, היכן את ליושינקה? הוא שב אלייך ליושינקה, מדוע לא חיכית לו? שונה כל כך, פניו חברות ומצולקות, הוא שב אלייך ליושינקה, כי את הבטחת לו לחכות. ליושינקה, ליושינקה, היכן את ליושינקה? הוא שב אלייך ליושינקה, מדוע לא חיכית לו? לחקירה היה עדיין איש צעיר, מאז לחש כל לילה את שמך למול גדרות סיביר. ליושינקה, ליושינקה, היכן את ליושינקה? הוא שב אלייך ליושינקה, מדוע לא חיכית לו? גגות הכפר, ושוב יוצא הרחק מכאן, עומד על אם הדרך, לאן ילך עכשיו? לאן? ליושינקה, ליושינקה, היכן את ליושינקה? הוא שב אלייך ליושינקה, מדוע לא חיכית לו? ליושינקה, ליושינקה, היכן את ליושינקה? הוא שב אלייך ליושינקה, מדוע
הייתה פה התרגשות ולא בכדי, כי הזיכרונות והסיפורים הם כואבים, וגם הגעגוע כאן שיחק פה משחק לא פשוט. ישראל, מותר לבכות, אתה יודע, מותר להתרגש, מותר לבכות, וזה בסדר, ואנחנו ביום גדוש. אני אגיד לך את האמת, גם לי זה קורה ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, ואני מאוד מבינה את הכאב הזה. אתה איש חינוך, אתה מנהל בית הספר, נכון? היית. אני שמעתי ככה ברכילות קטנה שאתה מתעסק עם דבורים. התעסקתי עם דבורים. התעסקת עם דבורים. 50 שנה. אוקיי. וזה היה אהבת חיי. כן. למרות כל העיסוקים האחרים, מורה להיסטוריה, מורה לגיאוגרפיה, מורה לטבע, מורה לחקלאות, ואחרי זה הייתי מנהל חווה חקלאית, 12 שנה באשדוד, והיה לי כיף שם, ראיתי איך שילדים לומדים חקלאות, וזה מרענן, היום החקלאות הולכת ונעלמת. אתה יודע, זה למרות, הנה, אנחנו פה יצאנו מנושא אחד כל כך כאוב, ואף על פי כן, ולמרות הכל, והנה ממשיכים לחיות, והנה הכל, אתה יודע, ממשיך לצמוח, ודווקא מהעולמות השבורים האלה אנחנו תמיד צומחים. וכמו שאומרים, משואה לתקומה, לכן אנחנו קרבים, אתה יודע, מאוד קרוב עושים את יום הזיכרון לשואה ולגבורה, ואת יום העצמאות. תראו, אני סיפור בכלל בבני עצמו. כן. בדרך מפריז למרסיי, הייתי אולי ילד שובב, אני יודע מה, פתחתי כנראה שלא השגיחו עליי, פתחתי את הדלת, ואהבתי החוצה. וחשבו שכבר גמרתי את החיים. וואו. ואז מצאו אותי פצוע ככה קשה, כל הפרצוף שלי דם, והגעתי לארץ, לא טיפלו בי כמו שצריך. לא ידעו, היה לי זעזוע מוח כבד. ואני לאט לאט התאוששתי מהדבר הזה, והתנהגתי כמו ילד רגיל. זה מאוד רלוונטי, כי כאילו... זה כאילו נולדת מחדש. אבל כשהגעתי לבית ספר, לא יכולתי ללמוד בעל פה יותר משתי שורות. אז היו לומדים פרקים בתנ"ך בעל פה, ואיך זה, שירים בעל פה, וממש לא הייתי מסוגל ללמוד בעל פה. אז תמיד היו צועקים עליי, מה זה אתה לא יודע ללמוד? מה... אני רוצה להכיר לך אישה מקסימה, שזמרת נפלאה, שהייתה אורחת באולפנינו בשבוע שעבר, והיא בת גם של ניצולי שואה, והיא כתבה, מתוך האלבום שלה, אנחנו נשמע את השיר תיבת נגינה, ואיתנו כאן על הקו נורית. ערב טוב. נורית? כן, הלו. ערב טוב, מה נשמע? ערב טוב, בסדר נחמה, מה שלומכם? בסדר, קודם כל יש לנו פה את ישראל, שהוא בהחלט איש מרתק, ולכבוד הוא לנו לארח, איש נפלא, כזה עם סיפורים מרתקים, וככה זה, אתה יודע, זה גדוש וטעון. כן. תיבת נגינה נכתבה על אביך? על אמי. על אמך. אוקיי, כן, עדיין בהיותה בחיים, אני כתבתי את זה, היא מאוד אהבה את השיר הזה. הורייך ניצול השואה, נכון? כן, אבי ואמי לא חוותה ממש את השואה שם, כי שלחו אותה לארץ באוניית מעפילים כשהיא הייתה בת 14. בעצם על זה מספר השיר, כאילו המסע שלה מאוסטריה לחופי ארץ ישראל, מה הרגישה, ניסיתי לפי כמה דברים שהיא סיפרה לי, ניסיתי להבין מה הרגישה, מה היו התחושות שלה, וכתבתי את זה בשיר. והשיר נפתח גם עם שיר ילדות שהיא מאוד אהבה, מצלילי המוזיקה. אנחנו שמענו את זה, הכרנו את זה, את אדלווייס. זה תיבת נגינה שמנגנת, ככה מתחיל השיר. ואז מתחיל הסיפור, כביכול המסע שלה בים עד שהגיעה לארץ. מבית חם ומאוד אוהב, פתאום ההורים שלה שמו אותה על אוניית מפילים ובעצם הצילו אותה מציפורני הנאצים ככה. היא לא ראתה אותם יותר. כן. ואז היא הגיעה לארץ והתחילה לבנות את עצמה כאן, בת 14, באמת ילדה, עבודה. כן. זה הסיפור של אמא, ואבא שלי היה פרטיזן. כן. גם אבא היו לו סיפורים, תמיד בחנוכה היה מספר לנו איך קרה לו נס חנוכה שם בסרביה, איפה שהוא היה.
שכבר הם היו כמה חבר'ה שברחו בפרטיזנים, כן, שהם היו, ואז תפס אותם קצין נאצי, לקח אותם למשפט לפני ההבאה הלאה, ופתאום הוא אומר לו, רגע, אני מכיר את השם משפחה שלך, אתה הבן של זה וזה, אבא שלי אומר לו, כן. אז הוא אומר, הוא ישב איתי ביחד בספסל לימודים, אני משחרר אתכם. שחרר את כולם. זה היה נס חנוכה של אבא שלי, תמיד הסיפור שתמיד שמענו. ישראל, אתה היית רוצה לשאול את נורית? תראי, נורית עברה חוויות אחרות, ואני עברתי חוויות אחרות, אבל כל אחד סיפורים שלו. אבא שלי לא היה פרטיזן, אמא שלי הייתה צעירה, והיא סיפרה לי שהיא הייתה טלפנית, היא הייתה בתשכנת שמה, מצא עבודה, ולא יודע, הם שרדו, לא יודע איך הם עברו שם את המקום הזה, מפני שאין תיעוד לדבר הזה. כן. אני חייבת. אני בכל זאת מחפשת את העניין של ההמשכיות, כי כמו שאומרים, כאילו הגעתם לפה, באיזה דרך שלא דרך. הגענו לתנאים קשים מאוד. כן, אתה לא נולדת פה, אתה באת כילד קטן, נורית כן נולדה פה. אתה נולדת בפולין, נכון? כן, נולדתי בפולין. הגעתי בגיל 3 לכאן. אוקיי, אבל דיברת על זה שלמעשה לא היה כל כך הרבה תיעוד על מה שקרה במקום איפה שהם היו, אבל אני חושבת, תסתכלי, אני מסתכלת מעבר לזה, שלדעתי גם לישראל וגם לנורית, כן. יש איזה משהו משותף. בוודאי, התעסקתם, לא, ההמשכיות וההנצחה. אני לא מדברת על מה שהיה, אלא על מה שהיה אחרי זה. אתה הלכת לעניין של הדבורים. שדבורה, אם דבורה זה לא המשכיות, אז מה? דווקא אני נוגעת בעניין הזה של החינוך. של החינוך. המורה שלי, אם הייתה קמה מהקבר, הייתה אומרת, איך יכול להיות שאתה מורה? אוקיי, אבל אתה בחרת, בוא, זה יהיה לתוכנית אחרת, אבל אתה בחרת בעיסוק של בעצם, זה משהו שכמו שאמרתי קודם, אם הדבורה זה לא המשכיות, אז מה? וזה להעביר הלאה. ונורית, למעשה, המוזיקה. שבעצם המוזיקה זה, בוודאי, תראי, אני דווקא נוגעת בקטע הזה, בעניין שישראל הוא איש חינוך. אתה היית מנהל בית ספר? מנהל בית ספר. כן, אבל אני בטוחה שאתה העברת עליי בצורה הכי ברורה. על השואה אני לא דיברתי. לא דיברת על השואה? לא. לא דיברתי. אתה יודע, גם מה שתמוה, שלא נתנו לך להיות במסע לפולין. יותר דיברתי, על מלחמת יום כיפור הייתי מספר לילדים. דווקא אתה יכולת להעביר להם את זה בצורה הכי... אני רוצה להגיד משהו גם. כן, נורית. רציתי להגיד כמה דברים. קודם כל, אני די מגשימה חלום של אבא שלי. אני מרגישה אותו כל הזמן איתי בקטע של המוזיקה. כי זה היה באמת אחד הדברים שמאוד מאפיינים אותו, המוזיקה. ואני מרגישה שאני ממש ממשיכה דברים. הרבה פעמים מרגישה אותו בקטע שאני כותבת ושרה, ופתאום זה דברים שהם ישנם. ומעבר לזה, ההורים שלנו לא נתנו לנו אף פעם תחושה שהם היו ניצולי שואה, זה לא היה בבית, כאילו הדבר הזה היה מאוד רחוק. טוב, אני בטוחה שהם חיו בשנים בהתחלה, בהחלט... מאוד ברקע ולא השפיע עלינו, הם לא דיברו איתנו, לא היו להם כל מיני דברים שכביכול מאפיינים אנשים. את הרגשת כל השנים האלה שהם הדחיקו את זה, שהם לא רצו את ההתעסקות בזה? לא, אבא שלי... אולי מפני שהם רצו לגונן עליכם יותר מדי? אני מאמינה שכן. אמא בכלל כמעט לא דיברה, ואבא שלי... גם אצלי גם לא דיברו את זה. גם אצלך ישראל לא דיברו על זה? אני רק הייתי שומע סיפורים, הם היו נפגשים קרובים. אז בתור ילד קטן הייתי מקשיב לכל מיני סיפורים שהם מספרים. אבל לא דיברו על זה בבית באופן אישי. אבא שלי בחיים לא דיבר איתי. אז כפי שאני אמרתי... אמא שלי רק לאחרונה, אמא שלי עוד חיה. ככה עוד הרבה שנים. זה הבריאה, אמן. והיא מספרת לי כל מיני סיפורים דמיוניים. מספרת לי. זה ברור שהם חיו כל השנים האלה בהדחקה. א', כי הם רצו כנראה באמת לא להיזכר בזה, ומצד שני הם רצו לגונן עליכם ולעטוף אתכם בהגנה מלאה. לגמרי. כן, ואבא שלי גם, הוא נתן הרצאות כל שנה, זה היה אצלו קודש. הוא היה הולך ומספר בבתי ספר את הסיפור שלו, מה שהוא חווה בשואה. והוא גם כתב ספר, כזה עדיין עוד לא כרוך בשום צורה, שבזמנו אני לא כל כך הסתכלתי, ועכשיו אני מתחילה לאט לאט לפתוח ולקרוא
מה הוא עבר, יש ממש את כל הפרטים על כל מה שקרה לו. ואני בטוחה שמשם יצאו עוד הרבה אני בטוחה, שירים. נורית, שהנצחת נכון, אותם נורית? בצורה הכי יפה שיש. אני מאמינה שכן. כבר אני יכולה לספר לכם משהו. אפשר עוד כמה דקות? כן, יש לך כן. דקה וחצי. דקה. אם תוכלי לרכז את זה בדקה וחצי. לרכז את זה בדקה. אני מספרת לכם שאני מצאתי אחרי שאבא נפטר בין הדברים שלו, תווים של שיר שכתב דוד שלו ב-1924 בסרבית, ואני לקחתי ותרגמתי את זה בגוגל, ואני לקחתי את אותו לאחן, בדקתי, זה אמנם שיר שלא קיים, בדקתי באקום, ואני הולכת לפי החיים בשיר הזה. בבקשה. זה אחד הדברים שבאמת... ואני אומר את זה שוב, אתם מנציחים את הוריכם בצורה נכון. המכובדת והטובה ביותר. נכון. גם נכון. אתה ישראל, איש נפלא ומקסים ואיש חינוך, ותודה לך שהגעת אלינו וריתקת אותנו, ואני יכולה לומר שריגשת אותנו. אני מקווה. ויש לנו דמעה מבצבצת בעין, גם לי וגם כן. לפרלה כאן. ונורית, יקירתי, רב כן. תודות לך. תודה רבה לכן, פרלה ונחמה מקסימות. אנחנו נשמע את השיר תיבת נגינה, ותודה רבה לכם, וכפי שאמרנו, לזכור ולא לשכוח. נכון. ובזכותם, וכפי לגמרי. שאנחנו אומרים, משואה לתקומה, ועם ישראל חי וקיים, אמן. וימשיך. אוקיי, אז אמן, תודה ותודה רבה לכם, רבה. ושיהיה ערב טוב. ערב טוב.